שניים אנשים מרגלים, חש לאמור לכו ראו את הארץ ותלכו וילכו ויבואו בית אישה זונה ושמה אחאב. ליאור, הרבה אנשים יברכו אותך לקראת הבר מצווה. מה אתה מאחל לעצמך? מאחל לעצמי שיהיה לי אישה שאני באמת אוהב, שאני אמצא לי את האהבה הכי אמיתית ואהנה ממנה כל חיי. אני מאחל לעצמי שיהיה לי הרבה ילדים, בעיקר אני רוצה ילד וילדה. שיהיה לי בן היפראקטיבי שאתה אפילו לא יודע איפה הוא עומד, ילדה שקטה ורגועה וחמידה כזאת. אני רוצה להצליח, אשכרה אין לי שום מושג מה אני רוצה לעשות עם החיים שלי. אני יודעת האנשים האלה שקם בבוקר ואין לו סבלנות להגיע לעבודה, ושאני באמת אענה ממה שאני עושה, ואני הבטחתי גם לעצמי שאני אענה מהחיים שלי כאילו עד הרגע האחרון, ושאני אתחיל את החיים שלי בכיף, נהנה מכל רגע, אמשיך את החיים שלי בכיף וגם אגמור את החיים שלי בכיף. ליאורי, רציתי לשאול אותך מה זה אומנות בשבילך? אומנות זה כמו זה מין משהו שכמעט משגע אותך, זה שאתה מכניס משהו כמו, כאילו מייחס את הידיים שלך כמו מיכל, שאתה מתחיל להכניס לתוכו את הדברים, והם לאט לאט מוציא כאילו מהיד שלך, כאילו נגיד אם אתה שם חמר בתוך היד שלך כמו מיכל, אז לאט לאט מוציא קצת מהחמר בתוך בונה איזשהו מין יצור, וזה בונה את הכל, כאילו בתוך חמר יש כל צורה, בתוך דף יש כל מילה או ציור. זה מגניב כי אין לזה כאילו מעבר לחומר, אין לזה גבולות. אני יכול להחליט שגוש החמר הזה יהיה טיל, ואני יכול להחליט שגוש החמר הזה יהיה זיברה, וזה עדיין יהיה, וזה יהיה זה, וזה יהיה זה. זה יהיה כל אחד מהם. ואני רואה את זה כמעט כמו מין סם כזה, שיש לך, שכשאתה מתחיל, אתה לא יכול לעצור באמצע. ליאור, מה זה בשבילך ילדות? ילד זה מין שלב כזה, הוא מתחיל כזה במין מקום כזה טהור, של ילד קטנטן שאין לו דאגות, הוא לא יודע אפילו עצב. ואז הוא לומד עצב. אבל בעיקרון זה מין שלב כזה שבו זה כאילו הסטפ הראשון בחיים שלך, שזה כמו, ויש בזה כאילו את כל הדברים הכי משמעותיים, כמו נגיד היום הראשון שלך בבית ספר, או היום שנולדת, והפעם הראשונה שחרבנת באסלה, והחיתול הראשון, וכל הרגעים האלה שזה כאילו הראשון. זה כל הצעדים הראשונים בחיים שלך. טוב, ליאור, רציתי לשאול מה זה בשבילך להתבגר. להתבגר בשבילי, נראה לי שזה כמו מין חלון הזדמנויות כזה, שגם מותר לי יותר דברים, מותר לך לישון בשעות שאני מחליט, ואני יוצא למסיבות. זה אומר גם שאתה לוקח לעצמך יותר אחריות. בהתחלה של החיים שלנו אנשים מתאימים את עצמם אלינו, אבל לאט לאט אנשים מצפים מאיתנו להתאים את עצמנו אליהם. בעיקרון, אני חושב שזה גם חלק מהעניין בלחיות חברה, זה שכולנו כמו פאזל כזה, שבסופו של דבר כל אחד צריך להחליט מי הוא ואיזה צורה יהיה לו בתוך הפאזל הזה, וככה הוא צריך להתאים את עצמו לחלקים האחרים. Lior, would you like to say something to Michael and Kate, who came all the way from New York to participate in your bar mitzvah? And also, do you have a special message for Sarah, who stayed home with Ruby because it was too complicated to come?
I really, really want to thank you for coming. It really, really means a lot for me that you're here, and we really shouldn't be so far away from each other, even if we are physically so far away from each other. היי ליאור, בהזדמנות חגיגית זאת אפשר לסחוט ממך תודה רבה לאמא שביתני עד הלום. אם אפשר לסחוט אותך, אני אומר לסחוט אותך. תודה ברצינות, אבל במלוא הרצינות, לאמא שחפרה לי ולכן אני מי שאני היום. תודה לאמא שחפרתני. תודה לך אמא על הכל, תודה למשפחה שלי שעזרו לי. ותודה לכם שבאתם, אני מקווה שנהנתם ושתהנו.